שלום לכולם, ברוכים הבאים לקליבר 3 בישראל. Hello everybody and welcome to Caliber 3 here in Israel. לי קוראים שרון גת, והיום אנחנו בפרק הרביעי בסדרה על נשקי אמתן. היום אני הולך להציג לכם נשק מאוד מיוחד, ה-MZ-9, נשק שמומלץ מאוד ליחידות ממלכתיות שמאבטחות או נלחמות בריכוזי קהל, מכיוון שהוא בא או בבודדת או באוטומט, בעצם מקביל לפיסטול, והכי מיוחד זה שהוא בא עם תחמושת 9 מילימטר. מה עוד מיוחד בנשק הזה? קודם כל הוא בא עם קאט M4 או קאט SMG. שתיים, כמו כל הנשקים של אמתן, הוא אינטואיטיבי. הוא מתנהג כמו M4 ובעצם יורה תחמושת 9 מילימטר. בשורה התחתונה, כל חייל בצהל יכול לקחת את הנשק הזה או שוטר במשטרת ישראל ולהילחם איתו בשנייה וחצי בלי לעבור יותר מדי אימונים. קנה 7 אינץ' או 5 אינץ', כוונת aim point, הוא דו כיווני אגב, ככה שזה מתאים גם לשמאלי וגם לימני. אני הולך לראות איתו עכשיו ב-70 מטר, 5 כדורים לפלח רבע גוף. בואו נראה איך הוא מגיב, אני אגיד לכם בסוף. בריחה מאוד אינטואיטיבית, כניסה למצב. גיה. וואו, תענוג, באמת תענוג. ליחידה שמאבטחת או נלחמת בתוך ריכוז קהל, נשק מושלם, קטן, נוח לתפעול אינטואיטיבי ויורה ב-9 מילימטר, מעניין מאוד.